הרבה אנשים שמגיעים למסחר בניירות ערך שואלים את עצמם איך זה שהם לא הצליחו לצאת בזמן. ותיאוריית הדעה הנוגדת באה ואומרת שכשכל המומחים מאוחדים באותה דעה, השוק ילך בדיוק לכיוון השני. אחרים מתלבטים לגבי אחוזי הצלחה. כמה אחוזי הצלחה צריך בשביל להיות רווחיים לאורך זמן? למה אנחנו מאמינים במניות שהרווחנו בהן ולא מאמינים במניות שהפסדנו בהן? השקעתי במניות, השקעתי במדדים, ותמיד היה חסר לי משהו שילמד אותי את הדרך הנכונה, ובמיוחד את הזהירות הנדרשת ממשקיע רגיל. בהתחלה חשבתי שגיליתי את אמריקה. שכרתי מה שקראתי בעיתונים, שזאת הטעות הראשונה שעושים כמובן. אבל לא הייתה לי איזושהי שיטה, איזושהי דרך, שלפיה קמתי בבוקר והתחלתי את יום המסחר שלי. ואני רוצה לומר לכם שמי שמתחיל את דרכו במסחר בניירות ערך לא יורד מפרק הזמן הזה. אני אגיד לכם את האמת על מסחר בניירות ערך. זה מקצוע כמו כל מקצוע. מקצוע שאפשר ללמוד אותו. את כל הדברים שאדם פרטי כמוני וכמוכם צריך לדעת כדי להצליח לאורך זמן. כאשר התבנית מוקפת בירוק והכיתוב הוא מלמטה, פירושו של דבר שאנחנו נמצאים בסיום איזה רצף, עולה או יורד? יורד. אני אחרי אייל גורביץ' עקבתי במשך המון שנים, וראיתי שהרבה מאוד פעמים הוא צופה את העתיד. החלטתי ללמוד את הניתוח הטכני, אני גם עוקב אחרי אייל בביז פורטל, איפה שהוא כותב הרבה זמן. המגמה היא מגמת ירידה, גם הראשית, גם המשנית, גם המינורית. המשמעות היא נורא פשוטה, מניות לא קונים. אני מנוטרל לחלוטין, לא מעניין אותי מה כתוב בעיתון, מעניין אותי מה שלמדתי. לעבוד לפי הגרף, לנתק את כל הרגש. ואני יכול להבטיח לכם שאם ייגרמו הפסדים, הם לא יהיו גדולים. עובדים לפי השיטה, מרוויחים, לפעמים קצת מפסידים, אבל בסופו של יום מרוויחים, ללא ספק. אני זאתי שבעצם מנהל את עצמי, אני לא אתן לאנשים אחרים לנהל את הכספים שלי. זה לא היה אף פעם בצורה שיטתית. נורא אהבתי את הרעיון שיש שיטה. זה נורא כיף, כי היה לו גם, משלב גם הומור בהרצאות שלו, משלב הרבה הומור, הוא מעניין, הוא סוחף. זה עלה לציפיות שלי. יהיה לכם תהליך מסודר ומובנה ושיטתי של קבלת ההחלטות, ומשם הדרך להצלחה תהיה הרבה יותר קצרה.